ניר, בן הבחור שלנו. אני חושבת שכל אמא, אם היה לה בן כמוך, הייתה גאה בו. אתה פשוט ילד חכם, מצחיק, שהיית דואג לכולם. אפילו אם לא היית מכיר את האנשים, היית עוזר ודואג להם. אתה היית לנו עולם ומלואו. תמיד תישאר בליבנו לנצח. אח הגדול שלי, אני תמיד אוהב אותך ותמיד אזכור אותך. אני אלמד כמה שאתה תמיד רצית שאני אלמד ואהיה חכמה. ואני אשאר הנסיכה כמו שתמיד אמרת לי. ואתה תישאר האח הכי מקסים שהיה לי אי פעם בחיים שלי. אתה תמיד תישאר בליבנו לאט, לנצח לנצחים. אוהבים אותך, מאוד מתגעגעים לחיוך שלך, לקול שלך. ולצחוקים שלך. אוהבים.